נפל על אוטובוס, פצמ"ר על אוטובוס. אני לא מאמין. נפל פצמ"ר על אוטובוס, רק עולה באש. פה בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה. אוטובוס שלם עולה באש. אוטובוס שלם עולה באש. מכוניות, אנשים. אני לא מאמין. 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס עולה באש. איזה בום היה עכשיו. אני רוצה לראות שאין פה אף אחד. זה תעופה, חבר'ה, מה זה? איזה מוזיקה. יאללה, מהר. לא נצלם, הלו. נפילה ישירה ברחוב חנה סנש בפתח תקווה. הגז. אני פה. תירגע. יואו. מכונית. התפוצצו מכוניות. זה אני מצלם. מלא. איזה חם פה באלוהים. תראה. איפה הטיל אבל נפל? שוב, הנה אחד לי שמה. שוב, תראה את העמוד. השואב עלה. שוב, תראה את הרכבים. הבית, בואי, תראה מה קרה לרכב. יואו, תראה, המשאבה התנתקה. המשאבה נפלה לרצפה, באלוהים. שוב, תראה, זה נפל גם. איפה אדיר? במה זה פגע? כן, תראה, נפל לעמוד חשמל. אני יודע, ראיתי את זה, הייתי מתחת לזה שני.